דודי, תראה לי איפה הקיר טיפוס שאתה אוהב לעלות עליו. טיפוס? זה. זה? בוא נעלה. יופי, יופי. יד פה, כן. לא, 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 לא. לא, בקיר. את היד פה. צריך להבטח אותו כבר. יפה מאוד, דודו. גם פקר שם בדי. אתה רוצה לרדת פה? אפשר להוריד אותה. בוא נוריד את הקסדה. מה עוד אתה אוהב לעשות פה? בוא נראה לאמא איך אתה הולך על ה... כמה אתה גבוה, עידו? תעלה על הרשת פה. רוצה? על החבלים? כמו הכביש. אתה יושב? לא נראה לי נעים לשבת פה. הכבישים לא יושבים, הם כל הזמן מטפסים. תחזיק. מה זה קצת? אתה עולה? דודו. מה? תמיר, לך תראה אם אורי עוד בעגלה. אתה יכול לעלות, עידו. יש מקום לכל הילדים.